האש השקטה. כתבה ריקי זקן. ככה האש היא דולקת בלט. דולקת בשקט, מציתה כל דמיון בצבעים. מעלה חיוך על הפנים. ככה האש היא שקטה, כולנו סביבה, יחד איתה. כולנו סביבה, מביטים בליבה. כזאת היא האש, מרהיבה. ככה האש היא שקטה, רק בתוכה סוערים הצבעים. אדום וצהוב מתערבבים, אור כתום עולה לכוכבים. היום האש הולכת לישון כשאנחנו הולכים.